צריך לכדור, אני צריך להציל את העולם מהקוביות שרוצות להשתלט עליו. טוב, כמו שאמרתי לך בהתחלה, הנה אני, כדור, ככה אני הולך, ככה אני מתחיל, ובואו נתחיל. רגע, תמיד זה די קל. מה צריך... הבנתי מה צריך לעשות כאן. לא, אני לוקח אותי. צריך לשים כאן את הקובייה. אז ככה לקפוץ על זה ולעשות כאן. הנה, עברתי לשלב הבא. מה עשיתי? נראה לי אני צריך מכאן ככה. כן. מה זה? טוב, קובייה, אימא'לה, מה זה? הרגתי אותה. נראה לי אני צריך להביא את זה לכאן. לקפוץ ככה. כן. אימא'לה, מה זה? מה כאן אני צריך לעשות? ממש קל. מה זה? מים. היא מכוערת, תהרוג אותך. ביי. מה אני אמור לעשות כאן? רגע, נראה לי צריך להביא את האבן הזאת לשם. ננסה. איך אני מביא אותה? יש רעיון. וכאן. זאת ככה. ואז נעזור אותה. הנה, כן. אני יכול לטפס על האבן. ולעלות למעלה. מה זה? אני עושה את כל הכוכבים. מה זה? לא לקחתי את הכוכב שם. איך אני לוקח את זה? הנה. צריך לקחת את הכוכב הזה. אולי? יש. טוב, היה פרסומת, אז חזרתי. נמשיך. איך אני עושה כאן? אני צריך להזיז את זה, לא זה תחשוב. אני הבנתי. אני מזיז את זה. זה לא עובד לי. תהיה נתקעה. זוזי כבר. זה פשוט נתקעה, אי אפשר להזיז אותה. טוב, חזרתי לשלב שהייתי. עכשיו, בוא נתקוע שם את הקובייה. אתה נהרוג אותך. ביי. טוב, אני לא אתקע את הקובייה שם כמו קודם. אני אביא אותה לכאן וקפוץ עליה. רוצים לראות את הבית שלכם או כל מקום אחר? טוב, היה פרסומת, אז חזרתי. מה זה? טוב, חשבתי שאני אוריד את הכל. תמות. מה זה? אני צריך לעלות את הדבר הזה. לנסוע. לא. אני הצלחתי לעבור. השלב הבא. מה זה? למה אתה נראה ככה? רגע, אני צריך להרוג אותו.
בוא לכאן. מה? איך לא הרגתי אותו? טוב, נעשה... יהרוג אותך. יש. את הכוכב הזה. יש לי רעיון. בשביל זה. אבל איך אני אמור להגיע לכוכב? הנה, הגעתי לי. יופי, דילגתי על זה. כוכב. מה קרה? למה אני עצוב? לא יכול לעבור את השלב הזה? טוב, אז אני אחזור כאן שאני יכול לעבור. טוב, חזרנו לכוכב, עברנו אותו. אבל לא נורא. נראה לי כמה אני צריך לדחוף את זה. ככה. אז ככה. מה? אוי נו, עכשיו אני צריך לעשות את זה עוד פעם. מה? אני יודע. לא. תעצור. זוזי, עגלה. נראה לי הבנתי. כן, טוב, היה פרסומת והייתי צריך לעצור את הסרטון. חזרתי עכשיו. תמות! לא! יופי. אני לעשות ככה. ככה. ומכאן. ככה. לא, הייתי כזה קרוב. נעשה עוד פעם. היה. נו כבר, איך הוא עובר את זה? טוב, היה פרסומת, אז עצרתי את הסרטון. המשכתי אותו. טוב, בוא נמשיך. מה יש לנו זה? מה אני אמור לעשות? מה אני אמור לעשות? אני לא מבין. לא, נפלתי. לא. לא מבין מה אני אמור לעשות פה. מה אני עושה פה? אני יכול לדחוף את זה? אני לא מבין. אני יכול לדחוף את זה. לא הבנתי. נביא את זה, נביא את זה פה. ככה נראה כאן. הנה, עכשיו. לראות, לכל המים. אני מעצבן, מה אני לך שתופת? טוב, עברתי את זה. טוב, היה עוד פרסומת. עכשיו בוא נמשיך. מה זה? השור הזה עוד פעם? בוא. שור מעצבן. איפה? לא, חזר לי פה עוד פעם. הנה השור הזה. הוא מכוער. לא! אני לא צריך לקפוץ עליו. יופי? יופי, אין שם. מה זה? חשבתי שהוא הרג אותי. מה זה? צריך להפיל את הפליש הזה? רגע, לא זה. לא, נפיל גם אותי! בוא לעצור את זה. מהר. אוי. לא! טוב, יש לי עוד ניסיון אחד. הנה טוב. עכשיו, לקפוץ. הצלחתי. פיו. טוב, אם אני מת עוד פעם אחת, זהו. אני יכול לשחק אותו. מה זה, מה אני אצלח? אני צריך לעבוד את הדבר הזה. אבל אני צריך לעשות את זה על הגלו. לא, אל תלך! אל תיפול.
אחרת אני לא יכול להמשיך. אני צריך לעשות עוד פעם. טוב, אני אחזור לכם שאני אחזור את זה. נו! היה פרסומת, חזרתי. אז מה אני רוצה לעשות כאן? רגע. מה אני רוצה לעשות כאן? אתם רציניים? טוב, אני אבוא לכם שאני אעשה את משהו. טוב, חזרתי כאן עוד פעם. וכבר הבנתי מה עושים בשלב הזה. חזר את הריבוע הזה. מה זה? לא יודע. טוב, בוא נעשה ככה. תמות! למה אתה לא מת? הוא מעצבן, אתה צריך ככה, הוא הורג אותי. טוב, מה אני עושה? נראה לי ככה. מה זה יפה? זה מה שזה עושה. אז ככה. לא הבנתי. זה משהו ככה. נראה לי זה משהו גבוה. זה משהו ככה ו... הנה כן, לא, יש לך ככה. ניקח אותו. ככה. טוב חברים, אני לא יכול להמשיך יותר, אז אם אתם רוצים פרק 2 של המשחק הזה, תנו סאב ולייק. יאללה ביי.